יודעת מה אני רוצה, וואלה, הנה, תראי איך הוא צודק. הוא קיבל את מה שהוא רוצה להיום, נכון? בטוח, הוא אוהב אתגרים, זה לא יעזור. מה קרה לו? חפר? דולב עוד ישן? אלא תיזהרי מהקוצים. תלכי מפה. ישר, לא מהצד מפה. עוד ישן לך כמה גולים. גולים. תדעו לו פנים. הוא לא יוותר. עד שהוא יהיה למעלה הוא לא זז משם. הוא יעלה, הוא לא יוותר. לא, שלא יורד ככה. בלי כובע אתה לא... עצור! יש לו מכשיר, חנן! יש לו מכשיר? כן. יש לו מכשיר, יש לו באוטו. פיר, תביא את הפלאפון שלי. או של אבא. של אבא. נגיד, באומץ הוא קיבל בי. הוא לא זז משם, אני מכירה אותו, עד שהוא לא למעלה הוא לא זז משם. הוא לא זז משם. נוי, תגידי לפיר שתביא את הפלאפון של אבא שלה. וואלה זז? נו, אתה רואה מה עושים עכשיו? אתה לוקח את הצד הזה. לא, אתה נראה לך במדרגה אתה נופל. איפה זה קורה? תביא את הפלאפון של אבא. תדור בו בחלרן שלו. מה קרה? אתה עולה את המדרגה שלו? לא לעלות, רק לרדת אותה. טוב, היד שלי כבר כואבת. הנה, הנה את זה. הוא לא יוותר. זה החלון פתוח של אופק? או של דולב? תביא עוד החלון, נורא חם. על המזגן. לא יודע, זה... אני אקבל את המזגן. קביא את המזגן, עד תפסיק את החלון. וואי. עוד שנייה אולי. ראית שחף? כל הכבוד, יאללה, שישמעו את זה גם במצלמה. יאללה, טובה.